שתקרא, תוציא מזה גם את האמירה. זה היה נכון לקראת את הארוחה, מדובר פה על הסיפור האישי שלי. תחתי, זה הקטע של אנדרטה. בוקר אחד בשנת 62, שכבתי, ישנתי בעול כזה, לא הצלחתי להירדם, אבא שלי נכנס לפנות בוקר, ואמר לי, ילד בן 10, הלילה שרפתי את אייכמן. האמת היא, זה היה אלה מוחלט, לא הצלחתי להירדם, ואני חושב שמאז לא הצלחתי להירדם כמו שצריך. זה רדף אותי. בעצם מכל העולם בחרו בי לבנות את התנור שהופך את אייכמן הענק הזה, והוא לא ענק בכלל, לאפר. אבא שלי סיפר באחד הרעיונות שלו לאחר השריפה, שנגמרה השריפה ולקחו את האפר לים, הוא נשאר בכלא רמלה ליד התנור. התנור עמד על רקע גדרות תיל, והארובות עוד העלו עשן, והתמונה הייתה תמונה, הוא סיפר שהתמונה הזאת הזכירה לו, כל המראה הזה הזכיר לו את בוכנוולד. אתה מהאזור פה? אתה מתכוון תל אביב? כן. התהליך הוא היה מאוד אובססיבי. נכנסתי לסטודיו והוצאתי המון שדים בעצם. כאלה ש... השדים שלא הערתי במשך החיים אצל אבא שלי. דור שני בדרך כלל, אני חושב, לא רוצה להעיר שום דבר. אתה מבין, זה סיפור, בעצם זה מצדיק את זה, בשביל מה לעשות? כשהיה שבעה לאבא שלי, הייתי עם אמא שלי במטבח. אז שאלתי אותה, אמא, למה לא רצית עוד ילדים? אז היא אמרה, גם אותך לא רציתי. אחרי מה שראיתי באושוויץ, לא רציתי ילדים בכלל. אבל אבא רצה מאוד, הכריח אותי וזה העניינים. Thank you.